תקציר האירועים הקודמים. ממלכת ישראל נשלטת כבר שנים ארוכות על ידי מלכים שהצליחו אחד אחד להכיס את אלוהים, בעיקר כאשר עבדו אותו במקדשים בבית אלו ודן ולא בירושלים, שנמצאת בממלכת יהודה. הפעם החוטא התורן הוא המלך אחאב, שלא רק שהוא מקיים פולחן אסור, אלא הוא ממש מכניס יחד עם אשתו הנסיכה הצידונית איזבל את האמונה בבעל, שזה אל אחר לגמרי. ומי שעושה לאחאב את החיים קשים באופן יוצא דופן הוא הנביא של התקופה. נביא לא פרייר, שממש לא בא לשחק משחקים, הנביא, בהי הידיעה, קבלו את אליהו. כן, כן, זה שאתם מכירים מליל הסדר. זה שמשאירים לו דלת פתוחה, כיסא ריק וחוס יין, שדוד שמחה תמיד בסוף משתלט עליה. זה רק אצלי ככה. אוהבים אותך, דוד שמחה. אני מגיע בשישי, כן? אחאב מול אליהו. מתחילים. כולנו נתקלים בצמתים בהם אנחנו חייבים לבחור מה לעשות או לאן ללכת. ברגעים האלה בדיוק צצים לנו בדרך כלל שני קולות בראש. זה שחושב שחייבים ללכת לשם, וקול שדווקא בטוח של שם. ולבחור זה לא תמיד קל. האביר, הנביא או המבולבל. אני בינתיים ממשיך לעשות כאילו אני הולך. היה טוב? מה? ממשיכים. אז אחאב מלך ישראל? אמרנו. חוטא? אמרנו. והעם כולו חוטא איתו? ברור. נו, למה אפשר לצפות? מולו אליהו הנביא, גם כבר אמרנו, ונמאס לו לאליהו. נמאס לו שככה מתייחסים לבוס שלו. הבוס שלו זה אלוהים, כן? אז בתור השליח של האחד והיחיד במרומים, אליהו מכריז שמהיום לא יהיו יותר מים בישראל, בכלל, בצורת לגמרי. ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. אין השקיה לצמחים, לירקות, לפירות, אין מקלחת, אין מים לשתייה, אין איזה נקטר אפרסקים, אין קפה קטן של בוקר מהמכונה, כלום, כי אין גשם. וואו, קיצוני. אוקיי, אז לכמה זמן מתוכנן האירוע, אתם שואלים? אליהו קובע שעד שהוא יחליט שדי. רגע, אבל מי זה הוא? הוא אליהו הוא או הוא? הוא, הוא. לא ממש ברור. אליהו מפיל עונש קולקטיבי קשה מאוד על ממלכת ישראל כולה. חוטאים ולא חוטאים כאחד, אין הבדל, אין פרוטקציות. וכל זה כדי לגרום להם להאמין יותר באלוהים ולחטוא קצת פחות בעבודת הבעל. שדרך אגב, הכנענים חושבים שהגשם זה המחלקה שלו. קיצוני או סביר? מה אתם אומרים? האם זו הדרך הנכונה לגרום למישהו להפסיק לעשות מעשים רעים? או שיש דרך אחרת? תמיד הוא היה כזה, אליהו. כזה, אליהו. אתה מכיר אותו? מכיר. אני ואליהו, אתה צוחק עליי. אז אתה מכיר. לא, לא, אבל ככה אומרים עליו שהוא כזה קשוח. כן, כן, הוא ממש קשוח הבחור. קשוח? איזה קשוח. אני מת על הגישה שלו. כל הכבוד לו. באמת. זאת הדרך היחידה להעלות חזרה את העם על דרך הישר. הם צריכים פעם אחת ולתמיד לדעת מי האלוהים האמיתי. והוכחות לפעמים כואבות. אתה צודק, רק ככה יבינו, אין מה לעשות. מה יהיה איתכם? מה נסגר? מה עם מידת הרחמים? מה עם החפים מפשע? אתה צודק, זה מזכיר לי מאוד כדורגל. כשאני הולך למשחקים של הקבוצה שלי, תמיד יש קומץ אוהדים בעייתיים שזורקים חפצים לדשא ועושים בלגן, ובגללם כל האוהדים סובלים. רק בעונה הקודמת קיבלנו 3 פעמים משחקי רדיוס, בלי אוהדים ביציע. מה אני אשם? זאת בדיוק הדרך, רק ככה לומדים, בדרך הקשה. אתה יודע איזה מסוכן זה שזורקים דברים לדשא? אבל מה אני אשם? וגם במה עוזר העונש הזה? במשחק הבא, הם לא יזרקו. האמת שזורקים, אבל פחות. אז אולי זה לא כזה רעיון גרוע. חברים, בואו נתמקד בבקשה בעובדות ולא ברגשות. כל פעם שאלוהים מעניש את המלך החוטא ורק אותו, מה השתנה? כלום. מיד בא אחריו עוד מלך חוטא, ואחריו עוד מלך חוטא, ואז עוד אחד. השיטה, כמו שאתם מבינים, לא בדיוק מוכיחה את עצמה. חייבים לנסות משהו חדש. חנוך לנער על פי דרכו. איזה חנוך? מי זה חנוך? לא, חנוך לנער על פי דרכו. בחינוך לא יעזור להיות קשים, זה רק ייצור יותר התנגדות. להפך, צריך להסביר ובנועם. מי זה נועם? טוב, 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 טוב. מה אתם אומרים? עונש קולקטיבי וכואב לכל עם ישראל עד שישנו את דרכם?
או עונש למלך אחותה ולמקורביו המושחתים, וגישה יותר פייסנית כלפי שאר תושבי הממלכה. אז אליהו מוביל עונש קולקטיבי ומביא בצורת על ישראל. אחרי 3 שנים רצופות וקשות של בצורת, העם כבר צמא לשינוי. אהבתם? צמא? לשינוי? האזרחים סובלים ואלוהים מחליט שהגיע הזמן לתת להם גשם, אפילו שהם לא התפללו אליו. כל זאת, אל רחום וחנון. אליהו מקבל מאלוהים את הפקודה ויוצא לפגוש את המלך אחאב כדי לבשר לו שנגמר. חזש בצורת. אם עדיין לא הבנתם מי הם גיבורי הסיפור שלנו, מדובר במלך בעייתי ומולו נביא עם פתיל קצר מאוד. והמפגש ביניהם, איך נאמר בעדינות, תופס כיוון לא מאוד מאופק ולא ממש אלגנטי. בשנייה שהם מתיישבים יחד, הם יוצאים אחד על השני. אחאב מכנה את אליהו עוכר ישראל, ואליהו עונה לו, אתה עוכר ישראל! כל אחד מאשים את השני במצב הגרוע של הממלכה. אחרי לא מעט זמן, כשהם כבר מצליחים להגיע לתכלס, אליהו מזמין את כל העם לטקס על הר הכרמל, כולל נביאי הבעל, כדי שכולם יראו פעם אחת ולתמיד שאלוהים יש רק אחד. היום הגדול מגיע, כולם נאספים סביב ההר, אליהו עולה על הבמה ואומר לקהל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו. ולא ענו העם אותו דבר. שזה אומר, תחליטו, או אדוני הוא האלוהים, או שכל האלים האלה שלכם, אין אמצע. תחליטו, זה או זה. נו, מה אתם אומרים על זה? שם אותם בפינה. אין משחקים. אבל למה זה בעצם חייב להיות שחור או לבן? למה אי אפשר אפור? מה אתם חושבים? חייבים להכריע? מה כזה רע בלשבת על הגדר? חברים, מה קורה? אפשר אתכם רגע? שנייה, שנייה, אני שמע. אתה פשוט מפריע לי פה בדיוק באמצע של הזמן פציעות. מה איתך? ונאמר אמן. אמן. אבל הדילמה, תהיה איתי רגע. זאת גם הזדמנות לסיים מהר עכשיו, כשהוא באמצע הפרק. קדימה, נו, שכנע אותי. אין לי מה לשכנע, זה מאוד פשוט. אין לשבת על הגדר. אין. אתה חייב להבין, אני בהכשרתי נביא, כן? ואליהו, הוא צודק. מה זה לא להחליט? אתה יודע מה זה לא להחליט? זה... לא להחליט. טעות. זה ממש להחליט. זה בעצם לחזק צד שאתה לאו דווקא מסכים איתו. יש בזה משהו. נראה לי. אבל אני לא ממש החלטתי. מה לעשות? קשה לי להחליט. נו, לא חייבים להחליט. לא בכל דבר חייבת להיות עמדה. וגם אתה פה בדילמה הזאת, אתה לא חייב להחליט. סתם. אני מבין שזה הורס את הפורמט. אתם שם בכיתה, אתם כן תחליטו. אבל בני ישראל לא חייבים להחליט. אולי בא להם קצת אלוהים כזה, וטיפה אלוהים כזה, ובימי שלישי קצת מהאלוהים ההוא. אולי בכלל אין להם עמדה, אה? מה אליהו חושב שהוא מרוויח מלדחוק אותם לפינה? לגמרי, מה זה? זה לא יפה ככה. הוא מרוויח מזה את הלכידות שלהם סביב הרעיון של עם אחד שיש לו אלוהים אחד, שבוחר, שיש לו רצון, שמחויב. זה חשוב. מאוד חשוב. אי אפשר לזלזל בזה. טוב, נו, מה אתם אומרים? אפשר גם וגם? האם אפשרי שיהיו לאדם דעות סותרות, או שלא תהיה לו בכלל דעה על משהו, ושלא ירגיש שום צורך לנקוט עמדה? אחרי המופע הגדול על הר הכרמל, שבו אליהו מחסל את כל נביאי הבעל, אליהו מרגיש איזה זמן טוב לקחת חופש, לנוח קצת, הוא מרגיש שהוא עשה את שלו. אבל לאשתו של אחאב, איזבל, יש תוכניות אחרות, כי היא שמה לעצמה למטרה לחסל את אליהו בתגובה לזה שהוא הרג את הנביאים שלה. אליהו לא רוצה למות, אז הוא בורח. אבל בשלב מסוים הוא מתעייף, ואז כשהוא מומטש ובלי כוח הוא מחליט שזהו, שהוא כן רוצה למות. כי אם זה היחס שהוא מקבל אחרי כל מה שעשה עבור העם, אז די, נמאס. אבל אלוהים לא מוותר לו, ושולח לו מלאך עם טייק אווי שיוכל ויתחזק. ואחרי שאליהו מתאושש, המלאך שולח אותו להר סיני. בהר סיני אלוהים נגלה לאליהו, אבל בדרך חדשה שאליהו לא ממש רגיל אליה. והנה האדוני עובר, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני האדוני, לא ורוח אדוני. ואחר הרוח רעש, לא ורעש אדוני. ואחר הרעש אש, לא ואש אדוני. ואחר האש קול דממה דקה. רגע, אלוהים נגלה בשקט? בדממה? איזה מין התגלות זאת בשקט ובדממה? נגמר לאלוהים הכוח? רגע, יש מצב שיש כאן מסר לאליהו? יש מצב. אליהו פעל כל חייו בכוח הקנאות,
והוא לא מוכן לקבל את הדרך החדשה שאלוהים מנסה לקחת אותו אליה, דרך של דממה דקה. מה אתם הייתם עושים במקום אליהו? מסכימים להשתנות או נשארים מי שאתם? אוקיי, למה אני לא מופתע? תאמין לי שאם הייתי רוצה להפתיע אותך, אז היית מופתע. אבל תחשוב על זה, יובל. להתעקש על מי שאתה, זה אומר שיש לך אישיות חזקה, יציבה. תראה אותי למשל, אביר, חזק, לוחם. זאת האמת שלי ואיתה אני רץ לאורך כל הדרך. כן, זה נכון. הרבה פעמים ניסו לשנות אותי ואף פעם לא הצליחו. השינוי אינו רק חיוני לחיים, הוא החיים עצמם. אנחנו כל הזמן בשינוי, בתנועה. הכל משתנה, הכל. תגזים, הכל. הכל, הטבע משתנה. הגוף שלך משתנה, האור, הדם שזורם, הנשימה שלך, העצים שבחוץ. תראה את השינוי שהם עוברים. תראה את המים שזורמים בנחל. הם אף פעם לא אותם מים. הכל משתנה. להשתנות זו גמישות, זו פתיחות מחשבה, זה... להיות חלש אופי, זה מה שזה. אתה יודע איזה צמח חזק זה במבוק? במבוק? כן. במבוק, אתה יודע למה? כי הוא גמיש, ובדיוק בגלל זה הוא לא נשבר ברוח או בזרמים חזקים בנהר. צמח לא גמיש, סופו שישבר. קח רגע במבוק. וואי, זה באמת לא נשבר. הביאו לי. שנייה, אני שובר אותו. אבל למה אליהו כזה עקשן? אליהו לא עקשן, הוא מישהו. ואת זה חברים שלי צריך להעריך. אליהו מלמד אותנו להיות נאמנים לעצמנו. ואני אומר, אליהו צריך להיות נאמן למטרות שלו, אבל היד הקשה לא עזרה. אם אליהו לא מצליח להשתנות ולשנות את הדרך שלו, אז הוא לא יצליח. הוא חייב לנסות דרכים אחרות. אם אתה רוצה להשפיע על אנשים, אתה צריך למצוא את הדרך הנכונה ללב שלהם, ואין דרך אחת. מעניין ממש מה שאתם אומרים. אבל מה אני עושה אם אני קצת מסכים עם שניכם? מה אתם אומרים? אליהו צריך להשתנות או להישאר מי שהוא? אז אם אתם עדיין לא סגורים, הנה תקציר הדברים על קצה המזלג. כמו שכבר הבנתם, אפילו שיהיו בין בני ישראל לא מעט חפים מפשע, אלוהים זרם עם אליהו והטיל עונש קולקטיבי של בצורת על כל העם, בלי פרוטקציות וללא יוצא מהכלל. אז זה נאמר, לך תתווכח עם אלוהים. במופע על הר הכרמל לא היו פשרות, אליהו דרש מהעם לקבל החלטות שחור או לבן, או אלוהי הבעל, או אדוני שבשמיים. ואליהו, כמו אליהו, המשיך להיות נביא עקשן כמו פרד, ולא היה מוכן ללמוד מהשיעור שאלוהים ניסה ללמד אותו. ועל ההחלטה הזו הוא שילם מחיר לא מבוטל, כי השרביט הנבואי עבר לאלישה. ואולי הלקח מכל זה הוא שיש יותר מדרך אחת לתקן את המציאות או לשנות אותה. זהו, סיימנו, נכון? אני הולך? טוב, רק תארגנו לי מונית. יובל, יובל, קח איתך את הכוס. לא, מה פתאום, השתגעת? את זה אני משאיר לאליהו.